חברה, כשהיא מתעסקת במימון, או מנהל הכספים כשהוא מתעסק במימון, הוא מתעסק בשני הצדדים של המטבע. כשמנהל השקעות צריך לקבל החלטה, ההחלטה צריכה להיות, דבר ראשון, איך ומאיפה לגייס כסף, על זה דיברנו עד היום. הדבר השני היא, השאלה השנייה, במה להשקיע? כשאנחנו מדברים על חברות גדולות, אנחנו רוצים לדעת במה להשקיע. כלומר, זה לא מספיק לדעת לגייס כסף בצורה הנכונה, הזולה ביותר, היעילה ביותר. כל נושא המימון שלו דיברנו עד עכשיו. אלא אנחנו צריכים גם לדעת במה להשקיע את הכסף בשביל שהחברה תרוויח בצורה הנכונה ביותר. עכשיו, מטרת החברה, אנחנו כבר אמרנו, זה לא מקסימום רווח, אנחנו הגדרנו את זה, אתם זוכרים מה מטרת הפירמה במימון? מה זה היה? מקסום ערך החברה. ככה התחלנו את השיעור הראשון. מקסום ערך החברה, זה מטרת הפירמה. מקסום ערך החברה. איך ממקסימים את ערך החברה? בודקים הכנסות והוצאות לאורך זמן, זרמי מזומנים, מהוונים את זה, ואז בודקים מה השווי, זה הערך, כן? אגב, שבודקים ערך חברה, זה בעצם מה שעושים בבורסה. אמורים להוון את התזרימים הצפויים, לראות מה השווי של החברה, לחלק את זה למספר המניות, לדעת מה שווי המניה. מקסום ערך החברה, במילים אחרות, אמרנו שזה מקסום הערך הנוכחי הנקי לבעלים. כן? בעלים, בעלי המניות. זה מה שאמרנו. אז הערך הנוכחי הנקי, זה מה שאנחנו לומדים כאחד מארבעת הקריטריונים לקבלת החלטות השקעה. ואנחנו נלמד ארבעה קריטריונים. השניים הראשונים החשובים ביותר, השניים הנוספים, אני לא בטוח שנגיע אליהם היום בשל השיעור המוזר שיש לנו. הקריטריון הראשון, ענן. מה זה? למדתם במיקרו כבר? NPV, ערך נוכחי נקי. רגע. זה קריטריונים לקבלת החלטות השקעה. ערך נוכחי נקי, את זה אתם מכירים במיקרו, אנחנו נתעסק בזה טיפה יותר מבמיקרו, אבל אתם מכירים. וזה הקריטריון, אומרים שהוא אחד מהשניים החשובים ביותר. מי שראה פעם תוכניות עסקיות, אז ה-NPV זה הכלל השולט. תמיד בודקים את השווי הנוכחי, ככה מקבלים החלטות השקעה. הקריטריון השני, שת"פ, שיעור תשואה פנימי, IRR. זה למדתם? במיקרו? לא. אז אתם תלמדו כאן. IRR, שת"פ, שיעור תשואה פנימי. בגדול זה אומר מהי התשואה של הפרויקט בממוצע. זה המשמעות של השת"פ. אחר כך יש לנו שווה ערך. תקופתי, EAV, שיעור הבא כנראה, ויש לנו את מדד הרווחיות. PI, Profit Index, על אלה אנחנו נדבר בפגישה הבאה שלנו. אבל זה, שיהיה לכם כבר את התמונה הכללית, זה מה שאנחנו עושים במסגרת מקבץ מספר 4. אז אנחנו נתחיל, קודם כל אמרנו בענן. אנחנו צריכים לזכור, מנהל צריך לקבל החלטה, מנהל כספים, מנכ"ל החברה, במה להשקיע. והוא צריך לקבל את הכלים שיעזרו לו לדעת במה להשקיע. הכלים האלה, ארבעת הכלים האלה, עוזרים למנהלים לקבל את ההשקעה. כלומר, גייסנו את הכסף, יופי. עכשיו במה להשקיע את זה בשביל שערך החברה יהיה הכי גבוה. ואנחנו נלמד את ארבעת הכלים האלה, יש עוד כלים. אלה לא היחידים, אנחנו מתמקדים באלה. הם מסתברים אבל או שזה לפי אחד מהם?
הם לא מצטברים, הם יכולים לעזור אחד לשני, יש חלק שתומכים. אני יכול להגיד לך שמהניסיון שלי, כשאני הייתי עושה תוכניות עסקיות, אז הייתי תמיד מציג גם את הענן וגם את השטאפ, וגם עושה טבלת רגישות, אם אתם יודעים במה מדובר, כשאנחנו משנים טבלת אקסל, כשמשנים את עלות ההשקעה כל פעם בעוד קצת, בעוד קצת, בעוד קצת, מה קורה לרווח, זה דוגמה לטבלת רגישות, ואת זה אנחנו מציגים ליזמים או למשקיעים הפוטנציאליים ביזמות הזאת, והם צריכים לקבל החלטה. אז אלה בהחלט תומכים באיזושהי מידה אחת בשני, ואלה משתמשים קצת פחות, אבל הם עוזרים. יש גם מדד נוסף שנקרא מכפיל רווחיות, גם בו לפעמים משתמשים. טוב, אז אנחנו מתחילים בראשון, ערך נוכחי נקי. ערך נוכחי נקי, ענן, NPV, Net Present הנה פרויקט של חברה. CF1 זה cash flow 1, CF2 cash flow 2. התקופות שלנו 1, 2, 3 עד N. אין תקופות לפרויקט. cash flow זה תזרים מזומנים. cash flow, תזרים מזומנים. אז עד עכשיו אנחנו ראינו הכנסות או הוצאות, לא משנה מה היה לנו, סכום תקופתי קבוע, וזה תמיד היה 1, 2, 3, 4 ועלה בתקופות העתידיות. החידוש כאן זה שאנחנו אומרים שיש לנו עוד דבר, שנקרא I0, שזה investment, השקעה. רשום ה-0 כי היא נמצאת בזמן 0, אגב לא בהכרח ההשקעה תהיה רק בזמן 0. למען האמת במציאות, ההשקעה היא בדרך כלל גם בזמן 0 וגם בעתיד. יש גם הוצאות בעתיד ויש גם השקעות בעתיד. אבל כאן אנחנו מתחילים בפשוט. יש לי השקעה ויש לי הכנסות. והשאלה היא, כן, cash flow, תזרים מזומנים. והשאלה היא, האם כדאי או לא כדאי להשקיע בפרויקט הזה? אז מה אנחנו צריכים לעשות? אתם כבר בכירים כי אתם יודעים במיקרו מה עושים. להבן, נכון? אנחנו צריכים להבן את ההכנסות העתידיות בניקוי ההוצאות העתידיות, זה נקרא תזרים מזומנים. אם הזרמים העתידיים היום שווים יותר מההשקעה, שני דברים במושגים של היום, הענן יהיה חיובי והמשמעות היא שכדאי להשקיע, אבל המשמעות האמיתית היא שערך החברה גדל. זאת הסיבה שכדאי להשקיע. אוקיי, כשאנחנו בודקים ענן, אנחנו מאבנים את זרמי המזומנים העתידיים, מחסירים את ההשקעה, ועם התוצאה החיובית, ערך החברה גדל. כן. כאשר אנחנו עושים שימוש בענן, אנחנו מאבנים את זרמי המזומנים העתידיים, מחסירים מהם את ההשקעה, מאבנים את זרמי המזומנים העתידיים, מחסירים מהם את ההשקעה, ואם התוצאה חיובית, מחסירים מהם את ההשקעה, כן. אנחנו מאבנים את זרמי המזומנים העתידיים, מחסירים מהם את ההשקעה, ואם התוצאה חיובית, ערך החברה גדל. המסקנה, נשקיע.
נשקיע. איך אנחנו מאבנים? אז אנחנו יודעים להבן. במקרה שלנו, כשאנחנו עושים חישוב של NPV, אנחנו מחשבים אותו בצורה הזאת. חבר'ה, כולם צריכים לכתוב. כן, מינוס ההשקעה. אם ההשקעה היא מיליון, אז עושים מינוס מיליון. K זה נקרא מחיר ההון. K זה מחיר ההון. K זה קפיטל מגרמנית, אגב, בגלל זה K ולא C. K זה מחיר ההון. מחיר ההון. זה K. מבחינה פרקטית, K זה הריבית להיוון. כשאתם מקבלים את מחיר ההון, אתם תשתמשו בו בשביל להוון, למצוא את הענן. זה פרקטית. השאלה מעבר לפרקטית היא מהו מחיר ההון. אז מהו מחיר ההון? ספרו לי. כמה עולה מה? כמה עולה? כמה עולה לחברה לגייס את הכסף? מעולה. מחיר ההון הוא בעצם כמה עולה לחברה לגייס את הכסף. אבל אני רוצה להעביר את זה לעומק. זה לא רק כמה עולה לי לגייס הלוואות, כי כסף אני יכול לגייס בשתי דרכים. דרך אחת הלוואות, ואני יודע כמה זה עולה לי, הריבית. כאן זה החלק הפשוט. הדרך השנייה, משקיעים, הון מניות, הון עצמי. זאת הדרך השנייה לגייס כסף. כשלקחתי הלוואות, מה אני צריך לשלם בתמורה? מה העלות? ריבית. כשלקחתי הון עצמי, מה אני צריך לשלם בתמורה? אני צריך לשלם במונחים של תשואה. והתשואה יכולה להתבטא באחד משתי דרכים. הדרך הפשוטה להסבר זה דיבידנד. יש חברות שכל שנה משלמים דיבידנד קבוע. כמו ריבית, יש דיבידנד. הדרך השנייה, יש חברות שלא משלמות דיבידנד. אז איך בכל זאת מרוויחים בעלי המניות? אם ערך החברה גדל, אני יכול למכור חלק מהמניות ולקבל את הגידול ב... את התשואה שלי. מסגן? אז אלה שתי הדרכים. כן. רגע, אז מחיר ההון, מה הוא מחיר ההון? שנייה. מחיר ההון הוא ממוצע משוקלל. מחיר ההון הוא ממוצע משוקלל של עלויות גיוס ההון לחברה. מהי הריבית על הלוואות פלוס מה התשואה שצריך לתת לבעלי המניות. שוב, מה הריבית על ההלוואות? פלוס מה התשואה שצריך לספק לבעלי המניות? הערת ביניים. למי צריך לתת תשואה גבוהה יותר? למי שנתן לי הלוואה או לבעלי המניות? בעלי המניות. טוב, יופי, חשבונאים, על הכיפאק. כל הכבוד. למה? למי לוקח יותר סיכון? בעלי המניות, לכן צריך לספק להם תשואה גבוהה יותר. תשואה וסיכון, המשוואה הראשונה בשוק ההון. תשואה גדולה יותר, סיכון גדול יותר והפוך. כן. אם יש בעלי מניות שלא מושכים דיבידנדים, לא מקבלים דיבידנדים. כן. בכל מנסחר תצטרך? כי אין פה את הכסף שחוק. נכון.
לפי בתיאוריה יצא כאן אפס, אבל זה לא באמת אפס. כי גם אם הם לא מקבלים דיבידנד, הם יכולים תמיד להגיד שיש לי 100 מניות. ערך המניה עלה, מכרתי 10% מהמניות שלי, זה כמו לקבל דיבידנד. הם יקבלו תשואה, אלה יקבלו דיבידנד. בעלי מניות שלא מקבלים תשואה לאורך זמן, לא ימשיכו להשקיע בחברה הזאת. הם ילכו לחברה שכן מספקים בה תשואה. חברה חייבת לספק תשואה לאורך זמן לבעלי המניות, אחרת היא פשוט טיפול. טוב, אז הגדרנו מהו מחיר ההון באופן כללי. דיברנו על המשוואה הזאת, בואו נעשה דוגמה. אנחנו במקבץ מספר 4, שאלה מספר 1, ואנחנו מתחילים. חברה בוחנת השקעה בפרויקט הדורש השקעה של 42.96 מיליון שקלים. מה זה? איזה אות? I0. 42.96. זה במיליונים. הפרויקט יפעל במשך 5 שנים, שזה אומר N שווה 5 שנים. תזרים המזומנים השנתי נטו יהיה 15 מיליון בשנה. מה זה אומר? CF. עכשיו זה לא רק CF1, CF... בעצם זה הכל. CF הוא קבוע והוא שווה 15 מיליון לשנה. זה יותר קל שה-CF קבוע. אם הוא משתנה זה ארוך יותר החישוב. חשבו את ענן הפרויקט עם מחיר ההון הוא 10%. זה ה-K. K שווה 10%. תארו את תזרים המזומנים כפונקציה של שער הריבית. מה צריך לעשות? להציב. הגדרה יפה. להציב זה טוב. אז אנחנו יכולים לרשום כאן 15, 15, 15 עד שנה 5. וכאן אני רושם, נכון, בסוגריים, שזה אצלכם החשבון עם מינוס, וזה התזרים שלי. וכל מה שאני עושה זה להבן את הסיפור הזה, ואתם יודעים איך לעשות את זה. יש לי שתי דרכים, דרך אחת, NPV שווה מינוס 42.96 פלוס 15 חלקי 1.1 פלוס 15 חלקי 1.1 בריבוע, פלוס ככה, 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 עד 1.1 בחמישית. האם יש דרך יותר נחמדה? מה? הנוסחה של מקדם ערך נוכחי סדרתי, נכון? PVFA. במקום הדרך הזאת שעובדת כמובן, ואגב, אם הזרמי מזומנים משתנים, 15, 18, 25, אז חייבים ככה. כן? אבל כאן, מכיוון שזה כל הזמן 15, אני יכול גם לעשות מינוס 42.96 פלוס 15 כפול אוקיי? זה גם אפשרות שנייה. נראה לי קצת יותר יעיל. וזה שווה 13.905. תודה. ככה יצא לי, אני לא זוכר איך זה, אם זה דרך זה או דרך הטבלה, אבל לא. אז מה אתם אומרים? כדאי או לא כדאי להשקיע? כדאי. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן שערך החברה יגדל ב 13.9 מיליון שקלים. ולכן ההשקעה כדאית. כן. מחיר ההון. 1 ועוד 0.1. לא, מחיר ההון לא ישתנה לך. ה-CF יכול להשתנות, כאן הוא לא משתנה. עכשיו, במילים אחרות, מה שאנחנו אומרים כאן, זה שהערך הנוכחי של ה-cash flow גדול ב-13.9 מההשקעה. זה בעצם המשמעות. בדקתי מה ה-cash flow שווה היום, הורדתי ממנו את ההשקעה, נשאר לי 13.905. ערך החברה גדל, כן. אז אם אני
כן, כל מספר מעל אפס. זה אומר, NPV חיובי, המסקנה כדאי להשקיע. כן. כן, אני בדקתי כמה שווה הקשלו היום. הקשלו היום שווה, תעשו 42.9 ועוד 13.9. כמה זה? זה 55, 56. זה השווי של הקשלו היום. הורדתי את השווי של ההשקעה. זה מה שנשאר. זה הגידול בערך החברה. שאלות. כן. לא. נכון. מאוד מאוד חשוב מה שאמרת. תקשיבו, זה משהו שהוא נכון לכל הקורס שלנו. אנחנו לומדים משהו שנקרא מימון בתנאי ודאות. המציאות היא לא ודאית. גם כשיזם בא ועושה תוכנית עסקית, הוא צריך להניח מה יהיו זרמי המזומנים העתידיים. כשאנליסט בא ובודק מה צריך להיות שווי חברה, הוא צריך להניח מה יהיו הזרמים העתידיים של החברה. זה לחלוטין לא ודאי. במציאות טוענים שמחירון מגלם גם את אי הוודאות, ולכן זה משקלל חלק מהנושא. אוקיי, אנחנו צריכים לצייר את זה. לצייר משהו שנקרא גרף הענן. כן, אני צריך, אנחנו עדיין בשאלה אחת. יש לנו כאן את מחיר ההון, ויש לנו כאן את הענן. ערך נוכחי נקי. ואנחנו צריכים לבטא את מה שאנחנו רואים כאן כתלות במחיר ההון. שוב, אני צריך לבדוק מהו השווי של הענן כתלות במחיר ההון. כש-K הולך וגדל, מה קורה לענן? בגדול, כש-K הולך וגדל, מה קורה לענן? הולך וקטן, כי ה-K נמצא במכנה. אני מגדיל את K, אז הענן קטן. טוב, עכשיו בואו נראה. אני ארשום את זה שוב בקצרה. NPV אלה הנתונים. לא רשמתי את ה-K. כלומר, מה שיניתי? במקום לקחת את ה-K כעובדה, 10%, עכשיו אני משאיר את זה כנעלם. כי אני רוצה לסרטט את הגרף. אנחנו מתחילים במקרה הראשון, כאשר K שווה 0. נכון? הנה זה ציר ה-K, K שווה 0. למה שווה NPV? 15 חלקי 1 ועוד 0 שווה? 15 חלקי 1 ועוד 0 בחמישית שווה? מה המסקנה שלכם באופן כללי? אנחנו מחברים, המסקנה צריכה להיות, כאשר K שווה 0, הענן הינו, חיבור מתמטי של ההשקעה וזרמי המזומנים. לא מאבנים, כי תוצאת האיוון זה עדיין המספר עצמו. אז מה היה לנו כאן? היה לנו כאן. מינוס 42.96 פלוס 15 כפול 5. מי יחסה את החישוב? נקודה? תודה. זה הנקודה הראשונה. מה? תראו, היכולות סרטוט שלי הן לא מאוד גבוהות. אבל כל אחד צריך להסתדר עם מה שיש לו. ולי בתחום הזה אין הרבה. זה הנקודה הראשונה. בואו נדבר על הנקודה האחרונה. הנקודה האחרונה היא שה-K שואף לאינסוף. כש-K שואף לאינסוף, קורה עוד משהו נחמד. 1 ועוד אינסוף זה? אינסוף. 15 חלקי משהו שהוא שואף לאינסוף. יופי, מה נשאר לי? אוקיי, והמסקנה שלכם באופן כללי היא שכאשר K שואף לאינסוף,
זה תיאורטי לחלוטין בשביל לצייר לאן אנחנו שואפים. כאשר K שואף לאינסוף, הענן הינו הסכום שמופיע בזמן אפס. לא תמיד זה יהיה השקעה, לפעמים זה הלוואה. הסכום שמופיע בזמן אפס, במקרה שלנו זה מינוס 42.96. אז יש לי את זה ויש לי את זה, מי שזוכר את המושג אסימפטוטה, אז זה אסימפטוטה, מי ששכח את המושג אסימפטוטה, לא חייבים לזכור אותו. ונשאר לנו עוד נקודה אחת. הנקודה הזאת. חברה ככה, לפני שאני מוצא את הנקודה הזאת, תראו שזה עובד לנו, כאשר מחירון היה 10%. הענן היה חיובי, נכון? כמה הוא היה שווה? 13.9. לא נסתבך עם ה... את זה אנחנו כבר מצאנו. אז הנה, יש לנו ענן חיובי. בגדול, אם אני רוצה להיות מאוד יצירתי, אני יכול להגיד שבכל הטווח הזה, יש לי ענן חיובי, נכון? כאן, NPV גדול מ-0. ומעבר לנקודה שסימנתי עם החץ, אומרים עכשיו הבנות מרוויחות כי יש להם צבעים. לא, לא כולם? אוקיי. NPV קטן מ-0. בעצם פה שווה ופה לא, הגדרה יפה. רמזור ירוק משקיעים, רמזור אדום עוצרים. יש כאן משקיעניות, חבל הזמן. אז מה מיוחד אצלנו? הנקודה הזאת היא מאוד חשובה. כי היא בעצם מה עושה? היא אומרת לי את ה-K הכי חשוב, את מחיר ההון הכי חשוב. משמאל למחיר ההון הזה נשקיע, מימין לו לא נשקיע. והשאלה היא איך נמצא את הנקודה הזאת. NPV שווה ל-0. ככה מוצאים אותה. משווים את הענן ל-0. לנקודה הזאת קוראים שטאפ. או באנגלית, IRR. שיעור תשואה פנימי, שת"פ. שיעור תשואה פנימי. אז איך נמצא את זה? איך מוצאים את השת"פ? טכנית מוצאים את השת"פ על ידי השוואת הענן ל-0. אתם צריכים לרשום את זה. טכנית, את השת"פ מוצאים בצורה הבאה. משווים את הענן ל-0, את משוואת הענן, כן? משווים אותה ל-0. ומחפשים בניסוי ותהייה את ה-K שמקיים את המשוואה. למה ניסוי ותהייה? יש מצבים שאפשר בלי. כן, יש מצבים שאפשר בלי, אבל... בלי מה? בלי ניסוי ותהייה. תראו, כאן, כש-K עולה כאן בחזקת 1, 2, 3, 4, 5, ואני אומר, אני לוקח את הדבר הזה, אני משווה אותו ל-0, אני לא יכול לחלץ כאן את K. לא ניתן מתמטית בלי ניסוי ותהייה לעשות את זה. אז איך בכל זאת עושים את זה? גם בנוסחה השנייה, כי יש לכם גם בחמישית
אחד ועוד K בחמישית, וגם למטה K, אתם לא מצליחים לחלץ אותו. הדרך לעשות את זה היא זו. דרך ראשונה, ניסוי ותהייה, לא מומלץ בחום. דרך שנייה, בתרגיל כנראה תעשו את זה בכל זאת, דרך שנייה היא להגיד כזה דבר. נכון שיש לנו כאן סכום קבוע? נכון? יש לנו טבלאות שהופיעו במבחן. הטבלאות האלה מאפשרות לנו לעשות את הניסוי ותהייה בצורה מאוד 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 מהירה. לרוץ ככה על שורה ולמצוא את התשובה. וזה מה שאנחנו נעשה. אוקיי? בואו נראה איך זה עובד. אם לא יש סכום קבוע, אז הדרך השלישית לעשות את זה, זה כשיש לנו עד שתי תקופות, נעשה גם דוגמה של זה. כן. בטבלת הערך הנוכחי הסדרתי, לוח אחד, זה הטבלה. בואו נעשה את זה. בטבלה 1. בטבלה 1. אני רשמתי לכם פי ויפה או מאנס? מה רשמתי לכם? מאנס? מאנס. לקחתי את אותה משוואה שוב. במקום לרשום את כל הנוסחה 1 פחות 1 חלקי 1 ועוד K בחמישית חלקי K, רשמתי מאנס. ואני משווה את זה ל-0. כן? מצאתי את המשוואה שהתוצאה שלה, ה-K שהוא התוצאה שלה, הוא ה-IRR. עכשיו מה אנחנו עושים? אני רוצה לחלץ את זה, כן. כן, תן לי... הפוך, אבל תכף תראה. אני פשוט מחלץ 42.96 חלקי 15 שווה למאנס שלנו. העברתי אגפים, כן? העברתי את ה-42 לצד ימין וחילקתי אותו ב-15. הדבר הזה יוצא, 42 חלקי 15 יוצא... 2864. מה המשוואה? המשוואה זה 1 פחות 1 חלקי 1 ועוד K בחזקת N, חלקי הריבית. אוקיי, עכשיו השלב שאתם עושים את הרעש. כולם לוקחים את לוח 1, מחפשים ב-N שווה 5, כי N שלנו הוא 5. איפה בתוך הטבלה יוצא לכם 2864? מחפשים בעמוד הראשון, מחפשים, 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 חושבים שאני טועה, ואז אומרים, רגע, יש עוד עמוד. עוברים לעמוד הבא, רצים, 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 עד שמגיעים ל-22%. בסדר? כולם מצאו? מי עדיין מחפש? חבר טלפוני. מצאתם כולם? מה שמצאנו זה השיעור התשואה הפנימי, ה-IRR. כן. עכשיו אפשר לעבור לשאלה 2 ולראות שאנחנו יודעים את התשובה עליה. כן. התשובה לשאלה 2, ואני תכף אגדיר את ההגדרה הפורמלית לשיעור תשואה פנימי, אבל לפני זה, בהמשך לשאלה מספר 1, עבור אילו מחירי הון תחליט הפירמה לבצע את הפרויקט? כאשר מחיר ההון קטן מ-22%, כאשר מחיר ההון קטן מ-22%,
הענן חיובי, ולכן כדאי להשקיע. זה הנקודה וזאת החשיבות שלה. בואו נגדיר במפורש מה זה השת"פ. אמרנו שהשת"פ, תסתכלו רגע על המספר הזה, איך מצאנו אותו, לקחנו את המשוואה, וראינו שזה מחיר ההון שמאפס את הענן. כן? זה שיעור התשואה הפנימי. עכשיו בואו נגדיר מהו השת"פ, ואחרי זה נסביר את ההגדרה קצת יותר לעומק. תרשמו. השת"פ הינו שער ההיוון שבו הערך הנוכחי של זרמי המזומנים שווה להשקעה ובמילים אחרות, שער ההיוון שמאפס את הענן. שער ההיוון שמאפס את הענן, נקודה. השת"פ משקף את שיעור התשואה הממוצע של הפרויקט לתקופה, בסוגריים, בדרך כלל לשנה. הוא נותן לי את התשואה שהפרויקט נותן לי בממוצע. יש לי תחרות קשה מבחוץ. עכשיו בואו נסביר את זה, בואו נבין את זה רגע אחד, לפני שאנחנו הולכים, יש לנו לא יותר מדי זמן, בואו נסתכל על זה, כן. כן, ב-22% אנחנו אדישים. יש לנו פרויקט. אם לא הייתי צריך להשקיע כסף בלממן את הפרויקט, על כל שקל שהושקע בפרויקט, אני מקבל תשואה של 22% בממוצע. זה אחלה עסקה. שוב, אם אין לי עלויות מימון, אין ריביות, אין דיווידנדים, אין לי עלויות מימון, כל שקל שמושקע בפרויקט מפיק תשואה של 22% בתקופה. כל שקל נותן לי 22 אגורות תשואה בתקופה. מסכימים שזה לא רע? לא רע בכלל. תלוי בחברה ותלוי בסיכון, אבל בגדול לא רע. כל שקל שהשקעתי, 22% תשואה, 22 אגורות לתקופה. הבעיה היא שיש לי עלויות מימון. מכיוון שיש לי עלויות מימון, לא בטוח הפרויקט הזה יהיה כדאי לי. בואו ניקח את החברה שלנו. לחברה שלנו כל שקל שהיא משקיעה עולה לה, מה עלויות הגיוס? 10% מחיר ההון, או במילים אחרות, על כל שקל שהחברה גייסה, על כל שקל שהחברה גייסה, היא משלמת 10 אגורות, 10%. אנחנו מחברים את 1 ו-2. היא משלמת 10 אגורות, 10% תשואה, למממנים. אני מזכיר לכם, המממנים זה ההלוואות, ריבית, ובעלי ההון שזה הדיבידנד. כן? כתוב שמחיר ההון הוא 10%. כן, מחיר ההון זה אומר כמה אני צריך לשלם. כן. אם על כל שקל אני מקבל 22% תשואה, ועלה לי לגייס את השקל הזה 10%, האם התוצאה היא שיש לי ערך חיובי? יש לי תשואה חיובית? בערך 22 פחות 10. זה לא מדויק בגלל ענייני היוון, אבל זה הרעיון.
פלוס מינוס, יש לי כאן עדיין רווח, תשואה של בערך 12% אחרי עלויות המימון. אחרי שהתחשבתי ב-K. 22 פחות 10 בערך. זה, שוב, זה ממש בערך, כן? כי יש, זה מדבר על ממוצע. IRR זה התשואה של הפרויקט. בלי קשר למי משקיע בה. הוא נותן לך את התשואה לחברה, כן? אחרי שהתחשבת בהוצאות מימון. אם יש לך תשואה חיובית, הענן יהיה חיובי. אם ה-22 פחות 10 זה משהו שהוא גדול מ-0, כל שקל שהשקעת בפרויקט נתן לך תשואה, אז יש רווח? זה הרווח שלך, הערך. ענן הוא הערך. כן, כן. זה ה-12. עוד שאלות. לחזור על זה שוב או שזה בסדר? מה? ככל שעלויות המימון שלי יותר גבוהות, מה קורה לכדאיות של הפרויקט הזה לחברה? ואם לחברה מסוימת העלויות מימון כל כך גבוהות שכל שקל שהיא מגייסת עולה לה 30%, הפרויקט הזה לא כדאי לה. וזה הרעיון. פרויקט יכול להיות, לתת תשואות מאוד טובות, אבל אם עלויות המימון של חברה הן מאוד גבוהות, הפרויקט הזה לא יהיה לה כדאי. זאת אומרת, צריך להבדיל בין תשואה של הפרויקט לבין החברה שלנו. אם החברה שלנו, ה-K שלה, עלויות הגיוס שלה הן גבוהות, לא תמיד כדאי להשקיע בפרויקט. אנחנו נהיה אולי בחלק האדום. בסדר? צריך להבדיל בין התשואה של הפרויקט לבין התשואה של החברה. אוקיי. מה שהיה לנו עד עכשיו, שאלות 1 ו-2, זה פרויקט קונבנציונלי של השקעה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו עושים השקעה. זה אומר שאנחנו עושים השקעה. איך אנחנו יודעים שאנחנו עושים השקעה? היה כתוב לנו בזמן 0, מינוס. מה זה מינוס? השקענו. השרטוט הזה עוד לא למדנו. את זה, כן, תסרטטו. את זה כן למדנו. אני רוצה רגע להעביר את ההבדלים. כאן יש לנו פרויקט קונבנציונלי של השקעה. חבר'ה, אני צריך את הריכוז שלכם, אני יודע שהוציאו אותנו מריכוז, אבל בכל זאת. הגרף הזה, זה מייצג פרויקט קונבנציונלי של השקעה. מה זה פרויקט קונבנציונלי של השקעה? זה פרויקט שבו בהתחלה משקיעים, ואחר כך זרמי המזומנים חיוביים. זה פרויקט של השקעה. בהתחלה משקיעים יש מינוס, ואחר כך יש לי זרמי מזומנים חיוביים. רוב הפרויקטים שאנחנו נראה כאן בקורס הם פרויקטים כאלה. פרויקטים קונבנציונליים של השקעה. למרות שבמציאות זה לא תמיד ככה, אבל אצלנו רוב הפרויקטים יהיו כאלה. אנחנו נספיק כנראה כבר היום לראות פרויקט שהוא לא ככה. בהתחלה יש לי השקעה, זה מינוס, ואחרי זה יש לי רק הכנסות. רק סימן פלוס. זה וזה, זה אותו דבר. זה פרויקט קונבנציונלי של השקעה. זה הפוך. הפוך זה פרויקט קונבנציונלי של... אותה כותב. עליתי על זה. זה פרויקט קונבנציונלי של הלוואה. אוקיי. פרויקט קונבנציונלי של הלוואה. מה זה פרויקט קונבנציונלי של הלוואה? זה פרויקט שבו בהתחלה אני מקבל כסף. כאן יש לי פלוס. ואחר כך אני מחזיר כסף. אם מישהו פעם לקח הלוואה, הוא יודע שככה זה עובד. בהתחלה מקבלים כסף, אחר כך מחזירים. אלא אם כן אנחנו טייקונים, אנחנו רק לוקחים כסף ולא מחזירים. מה שאלת? אז זה השם של פרויקט קונבנציונלי של הלוואה, זה בעצם תזרים של הלוואה. נכון ככה נראה הלוואה?
בהתחלה אני מקבל כסף ואחר כך אני מחזיר. כן. תכף תראה. ההתחלה כאן זה אומר מה מחיר ההון שלי. זה ההתחלה, מה מחיר ההון? מחיר ההון הוא אפס או גבוה יותר? טוב, את השאלה הזאת אני אציג, שאלה 3 שמדברת על הפרויקט הזה. אני אציג לא בדיוק כמו שכתוב, אלא יותר מה השורות התחתונות, כי קצת חתכו לנו את התזמון של השיעור. אז אנחנו עוברים לשאלה 3. אתם יודעים מה? רגע אחד לפני שאלה 3 בעצם. למדנו על שטאפ, נכון? זוכרים את זה? מה בעצם ראינו עם השטאפ? ראינו כאן משהו כזה. כאשר K, כולם להסתכל לכאן, כאשר K קטן מה-IRR, מה המסקנה שלכם? נשקיע. וכאשר K גדול מה-IRR, מה שאמרתם עכשיו נקרא כלל השטאפ. כלל השטאפ. כלל השטאפ אומר, כלל השטאפ. הוא אומר, כאשר K קטן מה-IRR, אנחנו נשקיע. זה הכלל. K קטן מה-IRR, אנחנו משקיעים. זה כלל השטאפ. אתם צריכים לרשום לעצמכם את הדבר החשוב ביותר. הכלל הזה נכון רק בפרויקט קונבנציונלי של השקעה. הוא נכון רק בפרויקט קונבנציונלי של השקעה. איך תדעו? אם יש לכם בהתחלה השקעה ואחרי זה זרמי מזומנים חיוביים, אז זה זה. בפרויקט קונבנציונלי של הלוואה, הכלל מתהפך. הכלל מתהפך. אנחנו נתחיל קודם כל גרפית, אחרי זה ניתן את הדוגמה המספרית ונבין. אבל ממש קודם כל אינטואיטיבית. אנחנו רוצים ענן חיובי, נכון? איפה הענן חיובי בגרף הזה? נכון שהוא כאן? מסכימים? כולם? כאן הענן חיובי. כאן לעומת זאת הענן שלילי. ולכן הכלל מתהפך. הנקודה הזאת זה נקודת ה-IRR. ולכן אנחנו אומרים את הדבר הבא. כאשר K גדול מה-IRR, אנחנו משקיע. כן, הכוונה כאן בנשקיע זה נקח את ההלוואה ואני אפרט עוד מעט. הרעיון הוא שאנחנו ניקח את ההלוואה ונשקיע בפרויקטים של החברה. תכף ניתן דוגמה. כאשר, תראו, כאשר K הוא כאן, הנה יש לי כאן איזשהו K, האם הוא גדול ב-IRR? תסתכלו על זה כולם. K גדול מה-IRR? אנחנו נשקיע. NPV חיובי, כן. כן, רגע. לא ה-IRR. מה זה ה-IRR למעלה? אמרתי שה-K גדול מה-IRR, כאשר K גדול מה-IRR נשקיע, לזה התכוונת? למה זה? בסדר, רגע. אמרתי קודם כל גרפית. גרפית, אתם מסכימים? טוב. עכשיו ננסה להבין. בואו נקרא את השאלה ודרכה ננסה להבין את זה. בעיקרון מה שאנחנו עושים כאן זה עושים את הדבר הבא. חברה צריכה לבדוק אם כדאי לה או לא כדאי לה לקחת הלוואה ולהשקיע אותה בפרויקטים של החברה. זה הפוך ממה שעשינו עד עכשיו. ושאלה 3 אומרת ככה. לפירמה מוצעת הלוואה בגובה 3,730 שקלים. את ההלוואה יש להחזיר בשלושה תשלומים שנתיים שווים בגובה 1,500 שקלים. אלה נתונים, זהו. אז בואו נצייר את זה. אנחנו
הלוואה בגובה 3,730. באיזה סימן זה? פלוס. אני בעצם בתור החברה לקחתי את ההלוואה, קיבלתי כסף לחשבון שלי. זה בפלוס. ואז אנחנו מחזירים שלושה החזרים. כל החזר בגובה 1,500. לא כתוב לי מה הריבית כאן. רק אומרים לי כמה אני לוקח וכמה אני מחזיר. האם אפשר למצוא מהי הריבית? כן, איך נמצא? עם הנוסחה הזאת, אנחנו מהוונים את זרמי המזומנים. בהיוון מה אנחנו מורידים? את הריבית. מה נשאר לנו? רק הקרן. בהיוון, אנחנו מורידים מכל תשלום כזה את המרכיב של הקרן. נשאר רק הריבית. ההיוון צריך להיה, בסוף ההיוון אנחנו נגיד ששלושת אלה לאחר היוון צריכים להיות שווים כמה? הלוואה שלקחתי. זה מזכיר לכם את השיעורים הקודמים שלנו, אמור לפחות. רק שלריבית להיוון אנחנו קוראים עכשיו K, נכון? או הירה. אז אנחנו אומרים כזה דבר. איך אני מוצא את הריבית להיוון? הריבית שמאפסת את התזרים הזה. היא הריבית הבאה. אני רושם את מה יש לי היום, פחות שלושה תשלומים של 1,500, החזרים, וכל זה צריך להיות שווה כמה? אפס. זה בדיוק הפוך, זה בדיוק הפוך, אבל זה אותו התזרים, כן? פשוט הסימנים הפוכים. למה זה שווה אפס? כי אני צריך, אחרי שאני מוריד את הריבית מ-1,500, זה העניין של המענס, שההחזרים שלי יהיו שווים בדיוק להלוואה שלקחתי. אפשר לחלץ את זה? איך? טבלה, תבדקו. 3,730 חלקי 1,500 כמה זה 3,730 חלקי 1,500? 2,486. תסתכלו בלוח 1. כמה? לוח 1, N שווה 3, אתם תקבלו שהתשובה היא 10%. מה מצאנו? מישהו הבין מה מצאנו כאן? אתם הרבה אנשים, בטח מישהו הבין. את הריבית. מצאנו את הריבית בהלוואה. במקרה של הלוואה, כי אנחנו בסך הכל רואים כאן תזרים של הלוואה, הנעלם שלנו הוא הריבית. אנחנו יודעים כמה כסף לקחנו וכמה אנחנו מחזירים. מה שאני לא יודע זה הריבית. השיטה הזאת מאפשרת לי למצוא את הריבית. ה-IRR זה הריבית. כן. זה הפוך, כן. כי עכשיו חברה לקחה הלוואה. אז כאן היא מקבלת כסף, וכאן היא מחזירה את הכסף. כאן אין לזה שום משמעות. כי שם רשמתי בהתחלה באנגלית. כן, כי שם התחלתי לרשום PVFA, ואז אמרת לי שרשמתי בעברית, אז בהתחלה רשמתי... אין לזה שום משמעות. אין לזה שום משמעות. זה שיטת סימון של בואו נסתכל בטבלה. זה כל הסיפור. טוב.
IRR 10% זה אומר שהריבית הממוצעת בהלוואה היא 10% לשנה. זאת המשמעות. הריבית הממוצעת בהלוואה היא 10%. איפה הטכניקה הזאת מאוד ישימה? הטכניקה הזאת מאוד ישימה כאשר יש לנו הלוואות שמשלמים בהם עמלות כל תקופה. ובנוסף יש לי גם החזרים, חלק מהקרן, כל פעם זה משתנה. יש כל מיני סוגים של הלוואות שהן יותר מסובכות בהחזרים שלהם ממה שלמדנו. ולא משנה מה צורת ההחזר, העמלות, אם בסוף אני מצליח לצייר ציר של מה הלוואה וכל שנה כמה אני מחזיר כולל עמלות, אני תמיד יכול למצוא את הריבית הממוצעת. פשוט להציב את ההחזרים שלי ולחשב את הריבית. והטכניקה הזאת היא טכניקה נוספת לטכניקה שלמדנו, כאשר למדנו, אתם זוכרים את הדוגמה של הלוואה שהיה בה גם ריבית רגילה וגם ריבית מראש? אז זה היה הלוואה בהחזר יחיד. אבל אם ההלוואה היא בהרבה החזרים, ויש לנו כל מיני תשלומים בדרך, פשוט בונים ציר זמן ומחשבים את הריבית. אוקיי, זה למה הדבר הזה הוא חשוב. עכשיו לגבי השאלה שלנו. אנחנו מסתכלים על הדבר הזה מצד החברה. החברה אומרת שההלוואה עולה ל10%. את זה היא יודעת. כן? חישבתי את ההבדל בין ההחזרים לבין מה שלקחתי. הריבית 10% לשנה. ועכשיו המנהל כספים צריך לשאול את עצמו את השאלה הבאה. אם אני יכול להשקיע את הדבר הזה שעולה לי 10% ולקבל עליו תשואה גבוהה יותר מ10% בפרויקטים של החברה, האם כדאי להשקיע? כן. האם כדאי לקחת את ההלוואה? כן. וזאת בעצם הבדיקה. זה כל הרעיון. עכשיו, למה זה נראה ככה? מהו K? K, מחיר ההון, אמרנו. כשאנחנו הגדרנו את K בתחילת השיעור, כשאנחנו הגדרנו את K בתחילת השיעור, אמרנו ש... מחיר ההון, אמרנו שזה התשואה שצריך לספק לבעלי המניות ומי שנתן לנו הלוואות. מסכימים? זוכרים? זה מה שאמרנו. אנחנו מסתכלים עכשיו על מחיר ההון מהצד השני. כלומר, אנחנו אומרים, אנחנו יודעים שבעלי, תחשבו למשל על בעלי ההון, בעלי המניות. אם הם דורשים תשואה של נגיד 15%, זה מה שהם דורשים. עכשיו, החברה הזאת משקיעה לאורך זמן. מה התשואה שהחברה הזאת צריכה להשיג מהפרויקטים שלה לפחות? 15%. אחרת מה יקרה לחברה? תפסיד. אוקיי, היא תפסיד. אנחנו מסתכלים על זה מהצד השני. אנחנו אומרים, אם יש לי חברה, אנחנו יודעים שמחיר ההון שלה הוא 15%, או בדוגמה של השאלה זה היה 30% אפילו. עוד לא קראתי את זה, אבל יש שם דוגמה של 30%. אם החברה הזאת צריכה להשיג לבעלי המניות 30%, אני יכול להגיד לאורך זמן שבעצם זה התשואה שהיא משיגה על הפרויקטים שלה. מסיבה מאוד פשוטה, שאם היא לא תשיג את זה, היא לא תהיה כאן. זה היה תיאטרלי, אה? מה? לא, זה הקיי. עכשיו אני מסתכל על ההלוואה. יש לי אפשרות לקחת הלוואה ב10%, ואני יודע שהפרויקטים שלי שאני השקעתי בהם ושאני אשקיע בהם בעתיד, חייבים לתת לי תשואה של 30%. האם את ההלוואה הזאת כדאי לי לקחת? אז אם מחיר ההון הוא 30%, הלוואה ב10% זה משהו שהוא משתלם לחברה. נתחיל כאן, כן. נכון. בדוגמה פשוט נתנו 30%. כן. הפרויקט לא מופיע בשאלה. מה שמופיע בשאלה זה מה מחיר ההון של החברה. זה, בנוסף למה התשואה שאני צריך לספק לבעלי המניות, אומר לי גם מה התשואה שאני לאורך זמן משיג על הפרויקטים שלי. אחרת החברה הזאת תפסיק להתקיים. כן, אני יודע שזה קצת קשה להקל. שוב,
אם חברה צריכה לספק לבעלי למשקיעים של 30%, למשל לבעלי המניות, זה אומר שלאורך זמן בפרויקטים שלה היא חייבת להשיג תשואה של 30%. אחרת היא כבר לא תהיה כאן, לא ישקיעו בה, כן, היא תתמוטט. הפרויקטים שהיא משקיעה בהם לאורך זמן חייבים להשיג את אותם 30%. עכשיו לחברה הזאת יש אפשרות לקחת הלוואה בגובה 10%. אם היא צריכה להשיג 30% או השיגה 30% בעבר על הפרויקטים שלה, ההלוואה הזאת כדאית לה. כי היא תיקח הלוואה ב10% והיא תקבל בפרויקטים הצפויים 30% וישאר לה הפרש. זה הענן החיובי. שאלות. מורכב. כן. זה משהו... מה? בואו ניקח את הדוגמה של התרגיל. שאלו אותנו שאם לחברה הזאת יש מחיר הון של 30%, מהו ה-NPV של הפרויקט הזה? ככה אמרו לנו. ואז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים לעשות את הדבר הזה. אנחנו צריכים לקחת את התזרים הזה ולמצוא את הענן שלו. כן, רואים לי שמחיר ההון הוא 30%. אוקיי. טוב, אמרתי שלא, אתם צודקים, לא הקראתי את זה. חשבו... רגע, רגע, ג' זה יותר חשוב כרגע. ג' חשבו עבור מחירי ההון הבאים את ענן ההלוואות. 0%, 10% ו-30%. אם מחיר ההון הוא 30%, זה הדוגמה שאני רושם כאן, אני רושם מחדש. כן, יש לי 3 תקופות, K שווה 30%, ואני עושה כאן איזשהו מאנס. האם אפשר למצוא את הפתרון כשאני יודע את K? אפשר. מה הפתרון? אלף וחמש, לא? של המאנס. פתרון של המאנס. מהו השווי של סך הכל המשוואה? מה השווי של 3,730? לי זה יוצא 1,005, נכון? לא? בסדר. תסתכלו על טבלה, על לוח אחד, כאשר n שווה 3, תעברו לעמוד השני, תראו שם ש-k שווה 30, איזה מספר קיבלתם? 1.816. עכשיו תרשמו 3,730 פחות 1,500 כפול 1.8, כמה קיבלתם? את זה? 1,006. הטבלאות האלה, הריבית שרשומה שם זה תמיד הריבית להיוון. זה לא משנה איך אני קורא לה. כאשר מחיר ההון הוא 30, רגע אחד, אני מקבל שה-NPV הוא 1,006. רציתם מספרים, מה המשמעות של ה-1,006 הזה? המשמעות היא זאת. אם על הפרויקטים של החברה אני יכול לקבל תשואה של 30%, אם על פרויקטים של החברה אני צריך או יכול לקבל תשואה של 30%, ובהלוואה הזאת אני משלם תשואה של 10% בלבד, הריבית היא רק 10%. כדאי לי לקחת את ההלוואה ולהשקיע אותה בפרויקטים של החברה
שכאמור צפויים להשיג לי, מה אמרנו? 30%. שאמורים להשיג תשואה של 30%. בעקבות התהליך הזה, לקיחת הלוואה ב-10%, השקעה בפרויקטים שאני בו 30%, מה יקרה לערך החברה? יעלה. יעלה. יעלה בכמה? 1,006. יעלה בערך נוכחי של 1,006. שוב, אני אעשה את זה שוב. אני יודע שזה באמת חלק שהוא קצת הפוך על הפוך, וקשה להבין. שוב. אני אגיד את זה שוב, את התהליך שוב, ובזה אנחנו נסיים את החלק של ה-30%. אם אנחנו מניחים את ההנחות הבאות, יש לי הלוואה בריבית 10% שהחברה יכולה לקחת. זה הנחה אחת. 2. מחיר ההון של החברה 30%, שזה אומר שהיא צופה לקבל הפרויקטים שלה 30%. תשואה של 30%. מכיוון שעל הפרויקטים שלה היא מקבלת תשואה גבוהה יותר מאשר עלות ההלוואה, התשואה על ההלוואה, היא צריכה לקחת את ההלוואה, להשקיע את ההלוואה בפרויקטים של החברה ב-30% תשואה. לקחת את ההלוואה, להשקיע אותה בפרויקטים של החברה שיתנו תשואה צפויה של 30%. בעקבות זאת ערך החברה צפוי לגדול ב... ערך נוכחי של 1,006 שקלים. במקרה הזה זה שקלים. מה זה אומר? חודש? זה לכל תקופת ההלוואה. לכל התקופה הזאת, אני בודק את הערך הנוכחי של כל זה, מתוך הנחה שבשנים האלה אני נותן תשואה של 30%. נכון, זה בעצם הגידול בערך החברה, זה ה-NPV. הגידול בערך החברה בעקבות לקיחת ההלוואה והשקעתה בפרויקטים של החברה. כן. זאת אומרת שכשאתה מהוון, בעצם אתה מתוך ההחזר הזה לוקח בחשבון בכל שנה כמה שילמת על ריבית, אבל בנוסף זאת, מה זה הפיק לך במונחים של תשואה בשנה הזאת? אחרי שהשקעת את הכסף, יש לך גם תשואה. אז מהתשואה הורדת את הריבית בכל שנה בנפרד, ואת זה אתה מהוון. מה זאת אומרת? זה לא 1,006 כל שנה. זה הערך הנוכחי של שלושת השנים האלה ביחד. כן. זה דומה לשנה שלו. כאילו, אחרי שלוש שנים האלה, אם החברה שלי תשווה X ועוד 1,006? נכון. הערך הנוכחי של החברה היום הוא גדל ב-1,006. בהנחה, היום השווי הנוכחי של זה גדל ב-1,006 בהנחה שזה מה שיקרה בעתיד. אנחנו בודקים היום את השווי של החברה תחת ההנחה שאני יודע מה יקרה בעתיד. היום, ערך נוכחי נקי, NPV זה ערך נוכחי נקי. היום, ערך החברה היום. תנסו לדמיין רגע, אני יודע שקצת זה לא קל מאוד לעיכול. תמיד תזכרו את הדבר הבא. כשבודקים שווי של חברה, כשבודקים תוכנית עסקית, אנחנו תמיד אומרים, אני היום נמצא, בואו נראה מה צפוי לקרות בעתיד. כי זה מה שעושים, בודקים את זרימי המזומנים הצפויים, העתידיים, מהוונים אותם להיום, ובודקים את הגידול בשווי. היום, אני אתן לכם דוגמה. כשטבע מקבלת אישור FDA ומאמינים שזרמי המזומנים העתידיים שלה יגדלו, מה קורה היום למחיר המניה? למה היום הוא עולה ולא בעוד 5 שנים? כי היום הבינו שזרמי המזומנים העתידיים יעלו.
מאבנים את זה, ערך החברה גדל, מחלקים במספר המניות, מחיר המניה עלה. כולם קונים. לא ניכנס עכשיו למסחר, תבוא לקורס אחר שלי, אבל לא, לא כאן. בסדר. זה פרויקט של, זה פרויקט של הלוואה. רק רגע אחד. בואו נסכם את הנושא הזה, תכף אני אלך. בואו נסכם את הנושא הזה כך. מבחינת כלל השתף, בפרויקט קונבנציונלי של הלוואה, מבחינת כלל השתף, בפרויקט קונבנציונלי של השקעה, הכלל מתהפך. בפרויקט קונבנציונלי של הלוואה, כלל השתף מתהפך. כלומר, כאשר K קטן מ-IRR, לא נשקיע. בסוגריים, לא ניקח את ההלוואה. לא ניקח את ההלוואה. וכאשר K גדול מה-IRR, ניקח את ההלוואה ונשקיע את הכסף בפרויקטים של החברה. זה התשואה להשקעות של החברה. ה-K זה תמיד, 30% זה ה-K, זה תמיד מה שאני מציב בנוסחה בשביל לבדוק את הענן. אבל גם בנוסחה הקודמת שהיה מינוס בהתחלה, אחרי זה זרמי מזומנים, את זרמי מזומנים הבנו ב-K. תוך הנחה שזה התשואה שצריך לקבל. תסתכלי אחורה. טוב, כן, שאלה אחרונה, כן. זה נותן לי איזושהי אינדיקציה לתשואה העודפת שנשארת לי. על כל שקל יש לי תשואה עודפת של בערך 20%. לא, כי צריך להבין את זה. בגלל זה אני אומר שזה לא מדויק. טוב. נשאר לנו עוד דבר אחד יחיד וקטן לעשות. הוא ייקח אותנו עד סוף השיעור בכבוד. וזה פרויקט לא קונבנציונלי. התשובה של 3ב, כבר לפי כלל השתף עבור אלה מחירי הון תכלית הפירמה לקחת את ההלוואה, מה התשובה? גדול מ10%. כאשר מחיר הון גדול מ10%. פרויקט לא קונבנציונלי. הינו פרויקט שבו קיים יותר מחילוף סימן אחד, חילוף סימן אחד בזרמי המזומנים. עכשיו זה מאוד פשוט, תכף תראו, זה לא, ממש לא מסובך. אם יש לי כאן מינוס ואחרי זה יש לי פלוס, ואחרי זה יש לי מינוס, כמה חילופי סימן יש לי? מינוס לפלוס זה חילוף סימן אחד, פלוס למינוס זה חילוף סימן שני, שני חילופי סימן, נכון? ואם יש לי, נגיד, נתחיל את זה ממש הפוך, פלוס, מינוס, מינוס, פלוס, מינוס. כמה חילופי סימן יש לי? אחד, שתיים, שלוש, נכון? לא מסובך, מסכימים? זה לא משנה אם אני מתחיל בפלוס או במינוס, וכל עוד זה פלוס, אבל שונה זה בסדר, זה לא חילוף סימן. חילוף סימן זה מי פלוס למינוס או מי מינוס לפלוס. מה אני יודע על הפרויקט הזה? אני יודע עליו שכמספר, זה צריך לרשום, מספר חילופי הסימן הינו מספר השטאפים המקסימלי. כן, הינו מספר השטאפים המקסימלי. מהו מספר השטאפים המקסימלית בדוגמה העליונה? שניים. וכאן? שלוש. שניים מקסימום זה אומר שיש לי או שני שטאפים, או אחד, או אפס. או שניים, או אחד, או אפס. זאת המשמעות.
ובמקרה הזה, תרשמו כבר עכשיו, אם יש לנו פרויקט לא קונבנציונלי, לא ניתן לעשות שימוש בכלל השטאפ. כן. ואנחנו נראה דוגמה. הדוגמה אומרת את זה, שאלה 4. לפניכם הפרויקט הבא. אנחנו צריכים לחשב שטאפ ולתאר עקומת ענן. זה הכל. מה אתם אומרים, קונבנציונלי או לא? לא קונבנציונלי. כמה חילופי סימן? שניים. כמה מספר השטאפים המקסימלי? שניים. כאן זה מתחיל במקרה בפלוס, ממשיך במינוס, ואחרי זה שוב פלוס. אנחנו צריכים למצוא את השטאפ. מה הכלל של למצוא שטאפ? לרשום את משוואת הענן ולעשות שווה לאפס, נכון? אז בואו נעשה את זה. NPV שווה מינוס 4, מה שרשום בזמן אפס. לא מאבנים. פלוס 25 חלקי 1 ועוד IRR, נכון? אני לא רושם K, אני רושם IRR. כי אני מחפש את ה-IRR, זה ה-K שמאפס את הענן. אז אני רושם IRR. מינוס 25 חלקי 1 ועוד IRR, מה לרשום? בריבוע שווה ל-0. המשוואה היא פשוטה. היא אמורה להיות גם לכם פשוטה בשלב הזה, לא רק לי. כן, משוואה פשוטה. כולם מסכימים שככה מאבנים את זה? שווה ל-0. איך פותרים את זה? אפשר בניסוי ותהייה, אבל כאן יש דרך נוספת. מה אתם אומרים? מה נעשה? מה? אנחנו נעשה את הדבר הבא. נגיד כזה דבר. מינוס 4 פלוס 25 כפול 1 חלקי 1 ועוד IRR. מותר לי לרשום את זה ככה? מינוס 25 חלקי 1 חלקי 1 ועוד IRR בריבוע. מותר לי? יופי. לדבר הזה אני יכול לקרוא X? מה קיבלתי? משוואה ריבועית, מה שאתם מאוד אוהבים. אני עד עכשיו חילצתי, פשוט רשמתי אחרת את הנוסחה, לא, עדיין לא עשיתי שום דבר מיוחד. את ה-25 שלמעלה הזזתי הציד. ועכשיו אני אומר את הדבר הבא. X שווה 1 חלקי 1 ועוד IRR. ואני רושם את המשוואה קצת שונה. את זה אתם כבר צריכים לדעת איך לפתור. אני רק מזכיר, אם נסדר את זה טיפה שונה, כן, אז יש לי כאן מינוס 25 x בריבוע, פלוס 25 מינוס 4 שווה ל-0, ולדבר הזה קוראים a, b ו-c, נכון? ואז אנחנו אומרים, x1, 2 שווה, נו, מינוס b, שורש של? יופי, זה יפה, יופי. כל הכבוד למי שזכר. זאת משוואה ריבועית, הפתרון של משוואה ריבועית. במקרה שלנו, x1, 2 שווה מינוס 25, פלוס מינוס שורש של 25 בריבוע,
מינוס 4 כפול מינוס 25 כפול מינוס 4. כל זה חלקי 2 כפול מינוס 25. ויצאו לנו שתי תוצאות. כבר חישבתם? וואי, אתם רציניים. יפה מאוד. אז התשובות הן 0.8 ו-0.2. את זה כולכם חייבים לדעת, כן? זה... אני מאוד מקווה שמי שיושב כאן, את זה יודע לעשות בקלות. זה עד כאן. האם אנחנו צריכים למצוא את ה-X'ים? לא. מה אנחנו צריכים למצוא? IRR. אז בואו נמצא אותם. יש לנו X שווה 1 חלקי 1 ועוד IRR, נכון? אז הדבר הזה, 0.8 שווה 1 חלקי 1 ועוד IRR, נקרא לו 1. נעביר אגפים. נחלץ, IRR 1 שווה, מישהו את זה חישר? עד כאן, אה? 0.25. אותו דבר אני עושה למטה. אלה התשובות. מה עושים עכשיו? עכשיו, האמת שזה תלוי. אתם מקווים שהשיעור ייגמר, אני מקווה שהוא עדיין לא ייגמר, בשביל שאני אספיק לסיים. יש לי שני IRR, 0.25 ו-4. שני נקודות חיתוך. מה זה 4 באחוזים? 400. זה די תיאורטי הסיפור הזה, אבל בואו נמשיך. 4 זה 400 אחוזים, 0.25 זה 25 אחוזים. 25 אחוזים. אם יש לי רק את זה, בואו נגיד שמחיר ההון של החברה הוא כאן באמצע. בואו נגיד שמחיר ההון של החברה הוא כאן. סתם אני רושם, K שווה 0.3. כדאי להשקיע או לא כדאי להשקיע? כדאי או לא כדאי? אנחנו לא יודעים. או שזה פרבולה בוכה, זוכרים? או שזה פרבולה צוחקת, נכון? אנחנו לא יודעים. איך נדע? בואו נבדוק, בואו נבדוק, נבדוק שני דברים. כל מה שאנחנו צריכים לבדוק זה שני דברים. חבר'ה, אנחנו צריכים לבדוק מהו ה-NPV כש-K שווה 0 ומהו ה-NPV כשהוא שווה אינסוף, כמו שעשינו לפני ההפסקה. ואנחנו מתחילים בקל ביותר, כאשר K שווה לאין סוף. זוכרים מה קורה? כל דבר שאני מאבן, אני מאבן באחד ועוד אין סוף. מה נשאר לי? רק מה שיש לי בזמן אפס. זה רשום לכם במחברת, בתחילת השיעור. אז זה מינוס 4. כאשר K שווה לאפס, אתם זוכרים איך היה נראה היוון? 25 חלקי 1 ועוד 0, כמה זה? זה 25, אז מה עושים? מחברים את הכל, נכון? פלוס 25, מינוס 25, לא כפול 2. מחברים את זה ואת זה ואת זה. מה נשאר לי? מינוס 4. מחברים. כש-K שווה 0, מחברים את כל הסכומים, בלי היוון. אז מה המסקנה שלכם? איך זה נראה? אני מתחיל מכאן כש-K שווה 0, עולה ל-IRR הראשון וחוזר בחזרה למינוס 4. בידור.
אמרנו שבכלל השטף לא ניתן להשתמש, אבל מה אני יודע עכשיו אחרי שסרטטתי? באיזה טווח נשקיע? כאן אני בירוק, וכאן אני באדום. ובמילים אחרות, בטווח הזה נשקיע בפרויקט. כן. את רושמת IRR רק כשאנחנו מבקשים את נקודת החיתוך עם הציר K. אם אני צריך למצוא את הנקודה שבה NPV שווה 0, זה השטאפ, זה IRR, ואז רושמים את המשוואה IRR למטה ושווה ל-0. אוקיי?